תאונת מסוק לפני 26 שנה שינתה את חייו של יובל וגנר מן הקצה אל הקצה. מטייס צעיר בחיל האוויר הוא מצא את עצמו מרותק לכיסא גלגלים, מתנהל בסביבה שמתעלמת לחלוטין מהצרכים שלו ועוד מיליון אנשים עם מוגבלויות שחיים בישראל אבל לא באמת יכולים לתפקד כאן. אז הוא החליט לא להיכנע, הקים את עמותת נגישות ישראל ויצא למאבק על הזכות לחיות בכבוד גם על כיסא גלגלים. חיים ריבלין פגש אותו. אני זוכר כל בוקר שהייתי נוסע, הייתי נוסע ועובר ליד הטייסת, והייתי נקרא, הייתי נקרא. אתה מדבר פה על הרעש של המסוקים ועל המראות ונחיתות. זה היה מאוד קשה לדעת שהחברים שלי, הם באים למבנה כאן ועולים על המטוסים וטסים, ואני לא. כל פעם שאני רואה את המסוק הזה, את הקוברה, אני ממש מתרגש. ועד היום אוהב את המסוק הזה. עצם זה שכתוצאה מתאונה במסוק הזה, אני צריך לשבת לכיסא גלגלים מבחוץ, אבל עדיין שאני רואה את המסוק הזה, אני אוהב אותו. התאונה ששינתה ליובל וגנר את החיים התרחשה לפני 26 שנה. וגנר, אז טייס צעיר, ישב בקדמת המסוק, מאחוריו מפקד הטייסת ציון בר-אור. השניים המריאו מכאן, מבסיס חיל האוויר בפלמחים, אל רמת הגולן, למה שאמור היה להיות טיסת אימון שגרתית. זה היה יום שמש קיצי, שלא ניבא את הבאות. בדרך ראינו את הנופים היפים של הארץ, להקות סיפורים. ואז בלי שום התראה מוקדמת נשבר עמות מתחת לרוטור, והמסוק החל להסתחר ולצלול מגובה רב אל הקרקע. במהירות של 120 קשר, לשניים לא היה שום סיכוי להיחלץ בשלום. כמה שזה מטורף להגיד, שנייה, שתיים, והחיים השתנו מקצה לקצה. אני פתאום מוצא את עצמי לא רואה, לא מרגיש כלום, בקושי נושם. סגן אלוף בר-אור נהרג במקום, יובל וגנר נפצע קשה מאוד. וזו הקסדה שהייתה לך לראש? זה כן, זה מה שנשאר. אתה מבין ש... מהקסדה הזאת אפשר להבין איזה מזל היה לי. היא כנראה עשתה את העבודה, שברה על הראש. הראש אמנם נשאר שלם, אבל הצוואר נשבר בהתרסקות, וכך מטייס שנגע אך לפני רגע בשמיים, הפך וגנר לאדם שנאבק בנכות קשה, שהפכה אותו משותק כמעט לחלוטין. האמת היא לא כל כך עשה לי כיף לחזור לזיכרונות האלה. מצבו הקשה לא הרתיע את מפקדיו, ולאחר חודשי שיקום ארוכים, הוצא לווגנר להשתלב בתפקידי מטה בחיל. הוא היה מפקד שלי בגיבוש. יובל מויין לקורס טייס. הוא היה איש צוות אוויר, לוחם צוות אוויר. זאת אומרת, הוא בן אדם שמראש עבר מסננת מאוד משמעותית, ששמה אותו בנקודת הפתיחה להיות טייס. היכולות החשיבתיות לא נעלמו עם התאונה, הן קיימות, ולכן אנחנו מפיקים מהן תועלת גדולה. בפלמחים נעשו ההתאמות הנחוצות כדי לקלוט את וגנר על כיסא גלגלים, מה שאי אפשר לומר על מה שציפה לו מחוץ לשערי הבסיס. פתאום אני ראיתי שאני לא יכול לעשות את הדברים הכי בסיסיים, ללכת לבית ספר, ללכת לגן משחקים, ללכת לים, ללכת למסעדה, ללכת לסרט, את הדברים הכי בסיסיים אני לא יכול לעשות עם ילדיי, זה, אמרתי, משהו פה לא יכול להיות, לא יכול להיות שמדינת ישראל כל כך הרבה שנים יצרנית של אנשים עם מוגבלות, וזה הסיטואציה, חיים עם זה בשלום. הבונוס הזה, של בונוס מעצר בית, זה שגיע אותי, זה היה לי, מההתחלה נראה לי, לא יכול להיות, משהו פה לא בסדר. הייתי מוכן עכשיו להיכנס לטוס. אולי עוד יחזור לטוס, אבל בינתיים הוא מוכן להסתפק בהרבה פחות, שזה למרבה הצער, הרבה יותר מכפי שאנחנו מאפשרים לו ולמיליון ו-400 אלף איש מאזרחי מדינת ישראל.
נעשה עכשיו הפסקה האחרונה ואחריה. אתה לא חולם לתפקיד כזה בגילי. לא תיארתי לעצמי שמקבל אותו. בגיל 31, רותי אסרסאי נחשבת לכוכבת העולה של התיאטרון הישראלי. עם ביקורות נלהבות ותפקיד נחשק במקבט, היא לא אוהבת שמדברים...